שיר את הולכת לשיר לנו, מאיה? רבי עקיבא. יאללה, קדימה. אמר רבי עקיבא, אמר רבי עקיבא, יצא כרך, אמר רבי עקיבא, אמר רבי עקיבא, יצא כרך, כמה שלי, שלך, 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 שלי, שלך, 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 לגדול, בתורה, שלי, שלך, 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 שלי, שלך, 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 זה קהל גדול, בתורה. אשר? קידשנו. למה אתם אני לא יודעת. קידוש חנוכה. לא, אנחנו לא בחנוכה, אנחנו בשבת. בוא נעשה את זה מההתחלה. ברוך. ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצרים, במצוותיו. וציוונו לאכול. לחם מועצה. המוציא לחם מן הארץ. אמן. גם שימו בצלחת, כל אחד לקחת חתיכה קטנה, בזהירות שזה לא יהיה קצת חם בפנים, אוקיי? וחמש. ברוך אתה מאיה, לא, מאיה, אני לא אעשה את זה. העולם. לא, it's the ציצית. מההתחלה. ברוך אלוהינו מלך העולם, אשר לא, זה נטילת ידיים. להדליק נר